מחנה ההשמדה אושוויץ-בירקנאו 1944. לא סתם קצטניק קרא למקום הזה פלנטה אחרת. בתוך כל סיפורי הזוועה, השכול והגבורה, סיפורה של אלישבע צ'נקי הוא אור גדול בחשיכה. תוך כדי העבודות הנוראיות, עבודות הכפייה, מבחינה אלישבע בקצין נאצי שצורח על אישה שקרסה מהעבודות הקשות. היא עמדה שם קפואה במקום כאשר היא רואה את הקצין הנאצי משסה את כלבו באכזריות באישה שנשמתה עלתה בשערה השמיימה. באותו רגע משהו בתוכה נשבר, פשוט קמה וסתרה לו פעמיים. הקצין שלף את אקדחו, מתכוון לירות בה, אבל מעצור בנשק. האקדח לא עבד. הוא החליט להעניש אותה אחרת. הוא לקח את השוט שהיה לו והילקה אותה 90 מלקות. אט אלישבע נחלשה, גופה החל מדמם כולו והתמוטטה לגמרי. הוא חשב שהיא מתה, אבל חברותיה אספו אותה ולאט לאט לקחו אותה אל צריף מגוריה. 9 ימים שכבה אלישבע, מטופלת על ידי חברותיה במסירות ובאהבה, עד שהתעוררה. כאשר היא התעוררה, היא עזרה כוחות, נתנה חיוך ואמרה, זה היה שווה את זה. אלישבע צ'נקי זכתה לשרוד את השואה עם ביתה רחל. היא אפילו עלתה לארץ ישראל והקימה משפחה לתפארת. הנין שלה זה דוד זיני, ראש השב"כ.